CAPM. בואו נראה מה זה אומר. מודל CAPM, נתחיל מזה, זה נקרא מודל מרקוביץ', מתפתח הכל ממודל מרקוביץ'. מה אומר לנו מודל מרקוביץ'? אומר לנו כזה דבר. נניח שיש לנו מודל CAPM, אבל הבסיס שלו זה ככה, השקעה בתיק עם שני נכסים. בתיק השקעות, כוונה, אוקיי? השקעה בתיק עם שני נכסים. נניח שיש לי מניה A, מניה B. מניה A נותנת לי תוחלת כאילו ביחד עדיף, 12%, סטיית תקן 18%, מניה B נותנת לי תוחלת של 30%, סטיית תקן 42%. סטיית תקן תוחלת של מה? לאורך שנים? תראה, איך אתה בודק? מה זה אומר? מניה A טבע. אתה רוצה לדעת מה תשואה שטבע נותנת, הרי תשואה משתנה. נכון. אז אתה עושה ממוצע נגיד 5 שנים האחרונות, ואתה אומר הממוצע של טבע היה 12%. מה זה סטיית התקן? סטיית התקן זה המדד של הפיזור מסביב לממוצע, נכון? הפיזור מסביב לממוצע זה למעשה סטיית תקן. ככל שהפיזור גדול יותר, זה אומר שהמניה יותר מסוכנת. איך מודדים סיכון של נכס לפי סטיית התקן שלו, אוקיי? ככל שסטיית התקן שלו גדולה יותר, זה אומר שהוא תנודתי יותר, לכן הוא יותר מסוכן. אז תשימו לב, סיכון לנכס בודד נמדד לפי סטיית תקן. ואתה תרצה להשוות את שתיהן ביחד? שונות. ככל שסטיית התקן גדולה יותר, הסיכון גדול יותר. אז כאילו, כשאני משקיע בנכס שהוא מסוכן, מה אני מצפה לקבל? תשואה גבוהה. יפה מאוד, אני מצפה לקבל תשואה גבוהה יותר. למה? כי אני רוצה פיצוי על הסיכון. לעומת זאת, ככל שאני משקיע בנכס פחות מסוכן, מה אני רוצה לקבל? אני רוצה לקבל תשואה יותר נמוכה. אז יש לנו, למעשה, אם אני מסתכל פה על סטיית תקן, ופה אני מסתכל על תשואה, אז זה הקשר שלנו. הקשר שלנו הוא ככל שסטיית התקן גבוהה יותר, מה יקרה לסיכון? לתשואה היא תהיה גבוהה יותר. זה כל תורת המימון. זה הטרייד אוף, תחלופה בין סיכון לתשואה או פיצוי על סיכון ברמה של תשואה גבוהה יותר. אוקיי? אז כאילו, כשאני נמצא פה בנקודה A או בנקודה B, מה עדיף? B. לא בהכרח, זה לא למה? משנה, אתה על הקו הזה, מה זה משנה? נכון, זה לא משנה למה, כי פה אני מקבל סטיית תקן גבוהה, נניח 18 בתשואה 12, פה אני מקבל 6 ו7%. אז מה? לא בטוח שפי עדיף על A. אם אני רוצה סיכון נמוך, אז אני אקבל תשואה נמוכה. אבל אם אני רוצה להגדיל את התשואה שלי, במה זה חייב להיות? גידול בסיכון. אז אני מבקש פיצוי גבוה יותר. אז זה בערך הקשר. הקשר הוא חיובי בין שני המשתנים האלה. ככל שרמת הסיכון גבוהה יותר, התשואה גדולה. אז עכשיו, אני בא, אני ארצה להיות, תראה, אז עכשיו אני אסביר בדיוק איך זה עובד. עכשיו אנחנו באים ואומרים, יש לנו שתי מניות. נגיד יש למשקיע 100,000 שקלים. והוא רוצה להשקיע את הכסף שלו, ויש לו 3 אפשרויות. אפשרות אחת להשקיע את כל הכסף במניה A, ולקבל תוחלת של 12% עם סטיית תקן של 18%, או להשקיע את כל ה100,000 שקלים
B, שישקיע בשניהם. יפה מאוד, או להשקיע את 100,000 שקלים בשתי המניות, באיזה פרופורציות? בסיכון יותר. באיזה פרופורציה? נגיד, יפה, מה נותן לי יותר? ככל שהוא יותר שמאלה ולמעלה. נכון, את רוצה כאילו לקבל פיצוי הכי גבוה לסיכון, יפה מאוד, אמרת, מצוין. אז שימו לב, אני יכול גם להשקיע או במניה A לבד, או במניה B, או בפרופורציות שונות של מניות של בין A ל-B. זה מה שאני אומר. עכשיו, סליחה? איך יודעים מה? יפה, שאלה מצוינת. איך יודעים מה הפרופורציות? אבל לפני זה גם, מה אנחנו צריכים לדעת בין A ל-B? בין A ל-B אנחנו גם יכולים לחשב את מידת המתאם שלהם. מה זה מידת המתאם? הקורלציה בין A ל-B, האם יש מתאם מלא, האם יש מתאם חלקי, האם אין מתאם בכלל. למה? כי מה זה אומר מתאם? זה אומר שחלק מההתנהגות היא גם מפצה על הסיכון. כלומר, אם יש לי אותה התנהגות, נגיד שמניה א' עולה ב10%, גם מניה B עולה 10%, שמניה א' יורדת 10%, גם B יורדת 10%, אז מה אני יודע? אני יודע שיש מתאם מלא, זה לא משנה אם אני מפזר את הכסף בין המניות, כי הם התנהגו אותו דבר. אז מידת המתאם היא חשובה לי. אז שיש לי שתי מניות, אז אני יכול לבדוק כמה דברים. אז עדיף שלא תמיד. לא, לאו דווקא. אז מה שאני אומר זה, מה שחשוב, חשוב מתאם בין המניות. איך קוראים לה מתאם? F. איך קוראים לו? איך קראתם לו? R, נכון? רו, נכון? R זה הוא נע בין כמה? בין מינוס 0.1 ל-1, נכון? מה זה ה-F הזה של התוך קבוצתי, בין קבוצתי? זה לא... לא, זה חשוב מתאם בין המניות, אוקיי? זה נקרא מקדם המתאם. זוכרים את הנוסחה שלו? לא. מקדם המתאם, שמסמנים אותו באות רו, אוקיי? רו זה 1 ומינוס 1. זה התחום שלו, קטן או שווה. זה התחום של הרו, יכול להיות בין 1 למינוס 1. זה לא קוב לחלק. נכון, יפה מאוד. אז רו שווה לקובריאנס של AB לחלק לסיגמה של A כפול סיגמה של B. מצוין. מה זה הקוב? אתה יכול להסביר? קובריאנס זה השונות המשותפת בין שתי המניות. מה זאת אומרת? השונות המשותפת שאם אתה לוקח את המניית תצפית של A פחות התוחלת כפול התצפית חלקי התוחלת כפול זה ועוד זה ועוד זה סיגמה של כל הדברים האלה, לחלק למספר התצפיות אתה מקבל את הקובריאנס. וואי, אפשר לפתור את זה? אז אתם צריכים לדעת מה זה הגדרה של קובריאנס. אתם רוצים שאני אלמד אתכם איך מחשבים את הקובריאנס? אנחנו צריכים לדעת לחשב קובריאנס? אם אתם צריכים, לא, אתם לא צריכים לדעת לחשב, אתם צריכים רק לדעת מה זה הגדרה של רו, מה זה מקדם המתאם, בהינתן קובריאנס, מה המשמעות שלו, אבל לחשב אותו, המשמעות של קובריאנס זה השונות המשותפת של שני משתנים, נכון. השונות המשותפת של שני משתנים, זה הקובריאנס. יש לך שונות של מניה בודדת, נכון, של נכס בודד, סטיית תקן של נכס בודד, ויש סטיית תקן של מקבץ. אז הקובריאנס זה מקבץ של שני... היית רוצה מתאם כאילו גבוה? עכשיו, לאו דווקא. מה אני רוצה להראות? אני רוצה להראות ככה, שימו לב מה מיוחד כאן. אם אני לוקח שתי מניות, כן? ואני לוקח את מקדם המתאם כלשהו. נגיד אני לוקח מקדם מתאם שהוא בין 1 למינוס 1. בסדר? נניח מקדם מתאם שהוא 0.4. עכשיו, אני בא לפה ואני רוצה לסרטט את הגרף של סיכון תשואה של התיק שמרכיב לי, פה יש לי סטיית תקן, ופה יש לי תוחלת. אז אם אני לוקח את מניה, איזה מניה הכי גבוהה פה שיש לי תוחלת וסטיית תקן, זה B, וזה פה A. אז אם אני לוקח את מניה, שימו לב A, ומניה B,
אז אני יכול להשקיע או במניה A בלבד, או במניה B בלבד, או מה אני יכול לעשות? פרופורציות השקעה שונות, בהינתן מקדם מטעם 0.4. אז מה אני אקבל? אני אקבל את הדבר הזה, שימו לב מה אני אקבל, אני אקבל משהו כזה. מה זה אומר? זה כל אפשרויות, צירוף של כל האפשרויות של סטיית תקן תוחלת, של תיק שמורכב משני נכסים כשמקדם המטעם הוא 0.4. זה בדוק, כן? כאילו הצורה הזו, זה נקרא. איך הגעתי לצורה הזו? יכולתי לקחת אקסל ולעשות 10% במניה A, 90% במניה B, אחר כך 20% במניה A, 80%. זה כאילו כל השילוב ביניהם? כל השילובים האפשריים, היית מקבל כל פעם ערך אחר, כן? ואם היית מחבר אותם בגרף, היית מקבל את הצורה הזו. אתה יכול שוב להסביר מה... כן, הגרף הזה הוא כל אפשרויות של הצירופים בין מניה A למניה B, בהינתן שמקדם המטעם הוא 0.4. עכשיו, מתוך זה מה מיוחד? שאני מסתכל כאן, תראו, זה, מה יש לנו פה? מה יש לנו פה? איזה נקודה עדיפה? זו מעל הקו. או זו? עליונה. זה נגיד נקרא לה C ו-D. מה עדיף? D, למה? כי בהינתן אותו סיכון אני מקבל תוחלת יותר גבוהה. אז כל החלק העליון הזה הוא עדיף על החלק התחתון, זה נקרא החזית היעילה, אוקיי? זה הצירופים שהם הטובים ביותר מבין הצירופים של כל הצירופים האפשריים. אוקיי? כל הצירופים האלה נקראים חזית יעילה. שזה כל הצירופים. שזה כל הצירופים הטובים יחסית לצירופים הפחות טובים. בהינתן סטיית תקן תוחלת גבוהה יותר. נכון? איך קבעת את הקו? איך קבעתי את הקו הזה? הקו הזה הגיע מהמינימום שממנו אתה מתחיל להסתכל על אני קבעתי אותו בצורה ויזואלית, אבל אפשר לחשב אותו. אוקיי, אפשר לחשב אותו. עכשיו, זה צירוף של מה? שיינתן, שימו לב, מקדם מטעם של מה הוא? 0.4 שבין 1 ל-0, אבל אם הייתי מצייר לכם, אם זה היה 1 אז יפה, אם היה 1, שימו לב, אם מקדם המטעם היה 1, הציור היה כזה, קו ישר. נכון, קו ישר בעצם. קו ישר, נכון, ככה. אז זה לא טוב. לא שלא טוב, הייתי מעדיפה פשוט להשקיע פשוט בהתאם נכון, היית משקיע או כאן או כאן, זה כאשר תעשה קו, זה עדיין... רו שווה ל-1, ואיך נראה כאשר מינוס 1? שימו לב, זה מעניין, כשזה מינוס 1 זה נראה ככה. אוקיי? זה נראה ככה. כשיש לנו תמיד נוגע בנקודת האפס, אוקיי? כאן. זה רו שווה למינוס 1. אז מה אני רואה? שיש לי צירופים שונים שנותנים לי אפשרויות של סטיית תקן ותוחלת. אוקיי? אז עכשיו, כדי לסיים את העניין הזה, תראו. אז אני יכול להשקיע בין A ל-B בפרופורציות שונות. אם אני משקיע ב-A X, אז כמה אני יכול להשקיע ב-B? 1 מינוס X, כי ביחד הם שווה ל-1, נכון? אז נגיד ככה, יש לנו השקעה ב-A, כיצד נראה תוחלת של תיק עם שני נכסים, חישוב תוחלת וסטיית תקן של תיק עם שני נכסים, כאשר X מושקע ב-A, 1 מינוס X מושקע ב-P. אוקיי, זה פרופורציות ההשקעה. אז תוחלת R של P, של תיק השקעות שווה, X כפול R של A, ועוד 1 מינוס X כפול R של P. אז הנה, מה התוחלת של תיק השקעות
של שני נכסים, זה למעשה הממוצע של המשקולות, כפול המכפלה. ומה יהיה סטיית התקן של תיק הזה? מה זה הארים? R זה תשואה. אבל לא הבנתי איך אני יודעת במי לבחור בסוף ביניהם. לא, אני לא אומר מה את צריכה לבחור, אני בינתיים אומר לך איך את יודעת לחשב. אם את רוצה לבחור, את צריכה לשאול את עצמך מה את רוצה למצוא. האם את רוצה למצוא סטיית תקן נמוכה? האם את רוצה למצוא תשואה גבוהה? תכף אני אתן לך. מאיפה אני מביאה את R? אין לנו כל כך זמן. אין לנו שיעור. רק תנו לי לסיים, זה משוואה ראשונה. משוואה ראשונה של תוחלת. משוואה שנייה של סטיית תקן שווה. שימו לב, סטיית תקן בריבוע של תיק השקעות שווה ל-X A ל-X בריבוע כפול R סטיית תקן של A בריבוע ועוד 1 מינוס X בריבוע כפול סטיית התקן בריבוע של B ועוד 2 כפול A 2 כפול X 1 מינוס X כפול קובריאנס. איפה אנחנו מביאים את כל הנתונים האלה? אוקיי, כל זה יש לך, הנה כפול קובריאנס, הנה שני הדברים האלה